בואו ליצור איתי מנדלות מפסיפס צבעוניות ויפות. אני מורחת דבק במסגרת של משטח העץ, ממש מסביב, ואז אני בוחרת את הצבעים שאיתם אני מדביקה. יש לכל פסיפס שני צדדים, צד אחד מחוספס וצד אחד חלק, שימו לב את ההבדל ביניהם. הצד המחוספס אמור לגעת בדבק. אני מדביקה את כל הריבועים צפופים על המסגרת, ומקפידה לא להתבלבל בכיוונים. צד המחוספס נוגע בדבק. עכשיו עברתי לצבע הבא. אני בוחרת צבע אחר ומסיימת את כל המסגרת, צמוד למסגרת הראשונה. עכשיו אני בוחרת את הצבע הבא. שימו לב שאתם צריכים להצמיד כל מסגרת למסגרת שלפניה, שהן יהיו ממש צמודות אחת לשנייה. ויש אפשרות גם להקטין את צורות הפסיפס. כאן למשל לקחתי צוות וחתכתי את הריבועים למלבנים. באותה מידה אנחנו יכולים לחתוך את צורות הפסיפס לצורות נוספות. לדוגמה, לחתוך למשולשים את הריבוע או למלבנים יותר דקים. שימו לב שממש השקעתי במחשבה בהתאמת הצבעים, וראיתי איזה צבעים משתלבים עם איזה צבעים. תקפידו להכניס גם בהירים וגם כהים, והנה סיימתי את המנדלה. המנדלות האלה מתאימות ממש לעשות ביחד עם כל המשפחה. החל מילדים צעירים ועד אנשים מבוגרים, אפשר לעשות בשיתוף פעולה או לעשות לבד. שימו לב שיש חלקים קטנים, אז להשגיח מפני סכנת בליעה. חשוב ממש בתכנון של המנדלה לחשוב על שילובי הצבעים המתאימים, לשלב בהירים עם כהים, לעבוד עם משפחות גוונים, ואז תראו שהמנדלה שלכם תהיה הרבה יותר מיוחדת. אני תמיד אוהבת לסיים את המנדלות שלי עם עיגול באמצע, זה נותן נוכחות למרכז העבודה. הניחו את היצירות לייבוש ל-24 שעות. אחר הייבוש הגענו לשלב הרובה. קחו רבע כוס מים וחצי כוס אבקת רובה, ערבבו אותם טוב ביחד בעזרת כפית, עד שנהיה תערובת חלקה במרקם של חומוס או גבינה. נניח כף קדושה על היצירה ונגרוף את הרובה לכל הכיוונים בעזרת מגב קטן של שיש. את המסגרת אני מורחת בעזרת האצבע ומקיפה את כל המנדלה מכל הכיוונים. אני מסירה את שאריות הרובה הרטובה בעזרת נייר סופג או מגבון. לאחר כמה דקות ייבוש, אני משפשפת טוב בעזרת סקוץ' לבן, יבש ללא מים. משפשפת ממש חזק עד שהמנדלות חלקות ומבריקות. תהנו.